שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר וג'ורג'ה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת, ה-16 לאפריל 2016. קודם כל, שבת שלום לכולם. שבת של ירח באריה במשולש לאורנוס. זה קודם כל זמן כיפי וזה זמן מצוין לחוות חוויות חדשות, לצאת מהשגרה, לעשות דברים שאנחנו לא רגילים. המשולש הזה לאורנוס מביא איתו חוויות חדשות, מביא איתו ריח של אדמה חדשה, מביא לנו את האופציה לצאת מאזור הנוחות שלנו אל עבר דברים שעדיין לא ניסינו. אז זה שבת שיכולה להיות מאוד מלהיבה מהבחינה הזאת. מה שכן, אנחנו צריכים להיזהר השבת לא לחזור על טעויות שכבר עשינו בעבר. יש 150 בין הירח לזנב דרקון, הרבה פעמים זמנים שבהם אנחנו חוזרים על טעויות שכבר למדנו בעבר, ואנחנו אומרים איך אנחנו עושים את זה עוד הפעם. אז לשים לב לזה היום. יש גם משולש לשמש אחרי הצהריים, זה זמן פוזיטיבי, זה זמן אופטימי, זה זמן שהיחסים בין נשים וגברים פועלים בצורה יותר מיטבית וחיובית בדרך כלל, וזה בכלל זמן שיש איזשהו סיפוק הדדי בין מה שאנחנו עושים ומה שאנחנו צריכים רגשית, וזה יופי. מהשעה 9 בערב הערך כבר שחור. אז בסך הכל יום שבת נחמד מאוד. מרקורי, כוכב הרעיונות והתקשורת שלנו, בשור צמוד לווסטה היום במשולש לפלוטו. ווסטה היא הכוכב שאחראי על ההקדשה שלנו, על היותנו בעצם נחושים להתמיד בנושאים שאנחנו מאוד אוהבים וקרובים אלינו בחיים, שאנחנו רואים בהם הרבה פעמים משהו קדוש. אז כשמרקורי צמוד לווסטה, אנחנו יכולים להיות טיפה יותר נחרצים במה שאנחנו אומרים, אנחנו יכולים להיות אולי יותר מדי מטיפנים, ואנחנו צריכים לשים לב לזה. גם במיוחד אם זה במשולש לפלוטו, המילים שלנו יכולות להיות עמוקות, יכולות להיות חזקות, אנחנו צריכים לשים לב מה אנחנו אומרים ואיך, לא לעטיף יותר מדי היום. ובכלל, האספקט הזה הוא מאוד טוב אם אתם כותבים משהו, אם אתם באמצע איזשהו פרויקט שאתם צריכים להתבטא בו בכתב, אם אתם צריכים להקדיש את המוח שלכם למשהו שהוא חשוב לכם, לאיזשהו פרויקט שאתם עוסקים בו בזמן האחרון, זה יופי של אחר הצהריים ויום בכלל לעשות את זה. תודה רבה שהקשבתם, שיפתח לכולנו שבוע טוב, מג'ורג'ה וממני.